שלום לכולם, כל הנשארים פה, זה מאתגר להיות ההרצאה האחרונה לפני ארוחת צהריים ובכלל. אז אני אהיה ממוקדת. הדוח שאני הולכת לדבר עליו עכשיו זה מה שכתוב על הלוח, הגנת סייבר על מכשירים רפואיים והבטחת המידע הנאגר בהם. הוא פורסם שנה שעברה עם קצת נלווים השנה, ואני אספר לכם בעצם מה אנחנו עשינו בו. כמה מילים על מבקר המדינה. הוא מבקר המדינה ונציב תלונות הציבור. אני אתמקד רק בביקורת. יש 5 חטיבות ביקורת, כמו שאתם רואים פה על הלוח. כל אחת מחטיבות הביקורת עושה דוחות סייבר, וגם יש לנו 2 אגפים שממש מקצועיים בביצוע דוחות סייבר במשרד שלנו. התחומים שאנחנו עושים הם מאוד מגוונים, מנהל תקין, תחומי שירות לאזרח, תחומים חברתיים, תחומים פיננסיים, והתחום שהתכנסנו לכבודו היום, תחום הגנת סייבר ומערכות מידע. אנחנו ממש בודקים את הבטחת מערכות המחשוב, מערכות המידע, תשלמות ואיתנות והגנה על פרטיות של המידע, בכלל לא רק במוסדות הבריאות כמובן. לכבוד זה אנחנו מכניסים את תחומי הסייבר לתוכנית התלת שנתית של העבודה של משרד מבקר המדינה. אמרתי על 2 אגפים, ויש כוח אדם מקצועי שגויס לכבוד זה, וכוח האדם שקיים במשרד גם מוכשר לטובת העניין. הדוח שאנחנו עשינו, אני אתחיל קצת לספר מה בדקנו, הוא התחיל מלמעלה. בדקנו את אחריות הגורמים המאסדרים בנושא מכשור רפואי, הבטחת מידע בכלל והבטחת מידע של מכשור רפואי, זה היה המיקוד שלנו. חלק מהדוח התמקד גם בהבטחת מידע במכשירי דימות, MRI, CT, אולטרסאונד נשים ורנטגן. אני לא אתמקד המון ספציפית במכשירים האלה, אלא אתאר לכם את הממצאים בכלליותם. אז דיברנו על אחריות הגורמים, תכף נראה את הליקויים. דיברנו על מדיניות הבטחת מידע במוסדות הרפואיים, והתמקדנו בכל מעגל החיים של המכשור הרפואי. בעצם מרכש המכשור הרפואי לזמן השימוש בו והתחזוקה, וסיום החיים של המכשיר הרפואי. הבדיקה נעשתה ב-25 מוסדות רפואיים, זה אומר בתי החולים הממשלתיים הכלליים, כל ה-11, 4 קופות החולים, 8 בתי החולים הכלליים של הכללית, שנספרו, תכף אתם תראו, ביחד עם הכללית, ועוד 2 בתי חולים ציבוריים. בדקנו את כל הרגולציות בתחום, כל הנורמות, אם זה נהלים של משרד הבריאות בתחום הבטחת מידע בכלל ומכשירים רפואיים, תורת ההגנה של מערך הסייבר, המלצות בינלאומיות, best practice, הכל לקחנו והיה לפנינו בביקורת, ובדקנו את הדברים העיקריים, שלחנו שאלונים לכל המוסדות, היה שיתוף פעולה מצוין, כולם ענו לנו על הכל, ככה שהייתה לנו תמונה מאוד רחבה. אני אשתמש במילה מוסדות, כי ככה החלטנו לקרוא להם בדוח. אז כמה ליקויים, היו עוד הרבה בדוח, אני מן הסתם לא אציג את כולם, כמה ליקויים שעלו מערכתיים בתחום של משרד הבריאות. הסוק של משרד הבריאות נכון לתקופת הביקורת לא היה מאויש באופן מלא, לא 24/7, גם לא מבחינת שעות, גם לא מבחינת ימים. כמו ששמעתם שרובן אמר אתמול, ואנחנו גם מבררים מה קורה תוך כדי, היום הוא מאויש 24/7. הנחיות אגף ציוד רפואי אמר שעוסק ברישום מכשירים רפואיים במשרד הבריאות, אין להם בכלל מדידה של הבטחת מידע. יש כל מיני מדדים שצריך לעמוד בהם בעת רכש, אבל הבטחת מידע הוא לא אחד מהם. חטיבת המרכזים הרפואיים, נכון לתקופת הביקורת, שהיא בעצם גוף המטה הניהולי של כל בתי החולים הממשלתיים, אז לא הייתה לה תמונת מצב מלאה בנוגע להבטחת מידע, כי הכל היה מרוכז ביחידה המגזרית. כמו ששמעתם דניאל, היום יש יותר שיתוף פעולה ולחטיבה יש יותר פעילות מול בתי החולים. עוד לא בדקנו מה הסטטוס, אנחנו המלצנו שיסדרו את מארג היחסים ויקבעו את המנגנון שצריך להיות. בביקורת המעקב אולי נבדוק מה קורה. אז עכשיו אני ארד קצת לליקויים שהיו במוסדות עצמם. נתחיל בגדול במדיניות הבטחת מידע במוסדות הרפואיים. מה שאתם רואים פה זה ספידומטרים, ככה הצגנו את זה בדוח. כחול מן הסתם זה חיובי, אדום זה מוסדות שלא עמדו בדברים שבדקנו. אז אני אתן פה כמה דוגמאות. למשל, 8 מוסדות לא מינו ממונה הגנה על הפרטיות. פה אתם רואים שזה כל ה-25, אז בדקנו גם את כל בתי החולים של הכללית. מפה הכל יהיה 17. 13 מוסדות לא ביצעו סקר סיכונים של מערך המכשור הרפואי.
יצוין שכל ה-17 כן היה להם סקר סיכונים באופן כללי של הבטחת מידע, אבל לא ספציפית למכשור הרפואי שבו עסק הדוח שלנו. 8 לא ביצעו ביקורות פנים בתחום הבטחת מידע, 5 לא התייחסו להגנה על מכשור רפואי בתוכניות העבודה, ו-11 לא הגדירו קבוצות סיכון. לגבי ביטוח סייבר, אין נורמה מחייבת, אז לא בדקנו למי יש ולמי אין, העלינו את הנושא והצענו לבדוק אותו, לראות את התועלת מול העלות, היה פיילוט שהתחיל, אז המלצנו לבדוק את הנושא. ככלל אני אגיד לגבי ההמלצות שלנו, שחלק מההמלצות הן מערכתיות. למשל, המלצה למשרד הבריאות לעשות תוכנית רב שנתית עם יעדים, מדדים, הגדרת מקורות מימון. שמעתם גם את רובן שאמר שהם כבר עושים תוכנית תלת שנתית, זה לא היה בתקופת הביקורת. חלק מההמלצות הן מאוד ברורות מפה. אם לא ביצעו סקר סיכונים, אז מובן שצריך לבצע סקר סיכונים. זה משהו מאוד חשוב שבמהלך הביקורת ניסינו לבדוק מה יחס אנשי הבטחת המידע למספר העובדים ולמספר המחשבים בכל מוסד רפואי. לא היה תקן עולמי, עדיין אין, ולא תקן בארץ לנושא הזה, אבל עשינו איזושהי השוואה וראינו שונות ממש גדולה. במוסד אחד יכול להיות איש הבטחת מידע ל-1,000 עובדים, במוסד אחר אחד למעל 3,000. אז מה שהמלצנו זה שמשרד הבריאות ומערך הסייבר יקבעו איזשהו תקן שהוא הרצוי. לא בכל המוסדות הרפואיים היו תוכנית להמשוכיות עסקית או להתאוששות מאסון. אני מאמינה שעכשיו, אחרי אירוע הלל יפה, זה כבר מאוד על השולחן. לא לכולם היה אתר חלופי זמין. הדוח כמובן פורסם בצורה מסווגת. לא מופיעים שמות המוסדות, קידדנו את זה א', ב', ג' וכו'. הכל מופיע, הדוח ברובו מפורסם, אבל ללא יכולת לזהות. אוקיי, אז דיברנו על מעגל החיים. אז בעניין רכש של מכשור הרפואי, מה שאנחנו רואים ש5 מוסדות לא התייחסו להיבטי הבטחת מידע בנועל הרכש שלהם. לאחד בכלל לא היה נועל רכש, אז הוא היה צריך לכתוב אותו, אבל זה משהו שהיה מאוד חשוב. 5 מוסדות לא התנו רכש של מכשור רפואי באישור של ממונה הבטחת מידע. והטופס עם מדדים טכניים זה משהו שהוא היה המלצה, זה best practice. אוקיי. בזמן השימוש, אנחנו רואים פה לגבי עדכון הרשאות, בדקנו בשנתיים האחרונות לא בוצע עדכון הרשאות, לא הייתה מחיקה יזומה של מידע שנשמר, נועל להסדרת עדכוני תוכנה ולא תיעדו את עדכוני התוכנה, 11 מוסדות לא תיעדו את עדכוני הגרסה שביצעו, ככה שאין מעקב בעצם אם עדכוני הגרסה בוצעו כמו שצריך. לגבי מבדקי חדירה, אני אגיד טיפה יותר, בדקנו כמה מוסדות עשו מבדקי חדירה למכשור רפואי, 14 לא. במסגרת הדוח אנחנו עשינו באמצעות יועץ חיצוני למשרד, שגם יועץ אחר ליווה אותנו גם במהלך המטלה, הדוח, מבדק תשתיתי לתשתית ורשת התקשורת באחד מהמרכזים הרפואיים, כמובן שאני לא אגיד את שמו, הוא גם לא מפורסם, ומצאנו ליקויים ב5 תחומים. אתם רואים גישה לא מאובטחת, תוכנות שלא היו עדכניות, עמדות ושרתים שלא היו מוגנים כמו שצריך, יצוין שהיה שיתוף פעולה מלא וחלק מהליקויים כבר תוקנו ממש במקום. בהגנה למכשירים בעת התחזוקה והשימוש, אתם רואים שהמצב היה מאוד טוב, הרוב כחול פה על הלוח, תציצו, ליווי טכנאים הרוב ליוו, הייתה חתימה על הסכם סודיות, התחברות מרחוק, גם ניטרו וגם היה נועל, והדבר האחרון, הוא סיום השימוש במכשיר הרפואי. מה שבדקנו פה זה האם היה איזשהו נועל מסודר לסיום השימוש, האם לגרות, מי הגורם האחראי, איפה שומרים את הציוד וכולי. אז ב5 מוסדות לא היה, וזה הסוף. אני רק אסכם ואגיד שמשרד מבקר המדינה, כל הרעיון שלנו הוא להעלות ליקויים, להגיד את הנזק שיכול להיות מהם, להציע המלצות, שהמטרה היא בסופו של דבר לשפר את השירות שמקבל האזרח, לשפר את הבטחת מידע, לשפר את הטיפול הרפואי. אנחנו לא ניתן את ההמלצה המקצועית המדויקת, הרבה פעמים הגוף המבוקר, משרד הבריאות או כל המוסדות, הם אלה שיצטרכו להניע את הכל לפעולה. לקחת את הדוח, להביא אותו מול ההנהלה ולהתחיל לפעול. וזו המטרה שלנו. תודה רבה.